במהלך שנת 2023 חוו תושבי דרום אפריקה הפסקות חשמל נרחבות ששיתקו את המדינה במשך סך כולל של כ-140 ימים, כמעט 5 חודשים במצטבר. גם במשך שאר השנה לא הייתה אפילו שעה אחת שבה סופקה כל הדרישה לחשמל במדינה, ובכל רגע ורגע היו הפסקות חשמל יזומות בכל רחבי המדינה או באזורים מסוימים על מנת למנוע קריסה כללית של רשת החשמל. לפי הערכות מסוימות, העלות של הפסקות החשמל האלה למדינה הסתכמו ב-1 עד 1.3% מהתוצר שלה בכל שנה מאז החלו ב-2007, מה שאומר שבהערכה שמרנית, היום כלכלתה של דרום אפריקה יכלה להיות גדולה בכ-18.5% אם היא לא הייתה מגיעה למצב הזה. אבל הפסקות החשמל האלה הם רק תסמין נראה לעין של בעיה חמורה הרבה יותר. לדעתי, הוא משקף יפה את מצב המדינה. דרום אפריקה לא תמיד הייתה במצב הזה. אז מה בדיוק הביא אותה למצב הזה? בואו נצא לדרך ונזכור את המדינה המורכבת הזאת, שמוכרת לכולנו בעיקר בגלל המונח אפרטהייד שקשור אליה, ונזרק בשנים האחרונות לכיוונה של ישראל בעיקר. נזכור את ההיסטוריה שלה, את המורכבויות שבה, ונבין מה גרם לה להגיע למצב הקשה הזה בו היא נמצאת היום. על הדרך, אני מבטיח לכם שתגלו פה עובדות מעניינות שכנראה לא היו ידועות לכם. אז יאללה, מיד מתחילים. שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד סקירה של ערוץ גיאופוליטיקה, הערוץ שמביא לכם סקירות עומק בנושאי פוליטיקה, כלכלה והיסטוריה. והיום אני רוצה לדבר על דרום אפריקה. כמו תמיד, ננסה רגע להבין איך הגענו למצב הזה. מדינה באפריקה שמדרום לסהרה עם אוכלוסייה לבנה די גדולה, עם עבר בעייתי שכולנו שמענו עליו, אבל אני מניח שרבים מאיתנו לא בטוחים לחלוטין מה היה שם. ובנוסף, מה גרם למדינה שכולם היו בטוחים שהיא הגיעה למנוחה ולנחלה עם החלת הדמוקרטיה בה, פשוט להתפורר בתהליך איטי אבל קבוע במשך ה-20 שנים האחרונות. אבל לפני הכל, בואו נתחיל מההיסטוריה. במשך אלפי השנים האחרונות, דרום אפריקה של היום אוכלסה בדלילות על ידי שבטים של ציידים לקטים שמקובל לכנות אותם היום בושמנים. מחקרים גנטיים מצביעים על כך שהקבוצה הזאת הייתה מבודדת לחלוטין משאר כל בני האדם מאז שחר האנושות. במהלך המאה ה-17 התרחשו שני תהליכים במקביל. מצד צפון התחילו לזרום לאזור ממרכז יבשת אפריקה קבוצות של אנשים שקראו לעצמם בינטו. הם כללו בתוכם שבטים שנקראים עד היום זולו וקוזה ועוד קבוצות רבות אחרות. הם לא היו קשורים גנטית בשום צורה לבושמנים. אורח חייהם היה יותר חקלאי וקבוע, והם ככל הנראה נדדו ממרכז אפריקה בגלל לחצים דמוגרפיים. כשהם נפגשו עם הבושמנים, התרחשה לא פחות מהתנגשות. הבינטו, שהיו מתקדמים יותר מבחינה טכנולוגית וידעו לעבוד עם ברזל, דחקו את רגליהם של הבושמנים מהאזור, וכתוצאה מהמלחמות ביניהם, קבוצת הבושמנים כמעט נעלמה כליל. הנותרים ממנה נדדו למדבריות של אזור נמיביה של היום. כמעט באותו הזמן, בשנת 1652, החליטה חברת הודו המזרחית ההולנדית להקים תחנת אספקה והתרעננות לספינות שלה ולצוותים שלהן בכיף התקווה הטובה, הפינה הדרום הערבית של אפריקה. שם הם מצאו מפרץ נהדר, מוגן מסערות הים, עם שטח מישורי פורה שנוח מאוד להתיישבות. המושבה הזאת החלה עם כ-90 מתיישבים הולנדים קלוויניסטים, אך די מהר התרחבה. הגיעו אליה גם גרמנים פרוטסטנטים שברחו מגרמניה שנותרה חרבה אחרי מלחמת 30 השנים, וגם הוגנטים, צרפתים פרוטסטנטים שנאלצו לברוח בעקבות רדיפות מצרפת הקתולית של לואי ה-14. רוב מוחלט של המהגרים באותה התקופה היו חקלאים מזה דורות, וזה האופי שקיבלה המושבה. בנוסף, השפה ההולנדית שם הוטמעה דרך חינוך הילדים, וכך נוצר מצב שכל המתיישבים באותה התקופה פיתחו זהות אחת די יחידה. שפתם נקראה אפריקאנס. היא מזכירה מאוד את ההולנדית, ואת האנשים עצמם נהוג לכנות בורים, כינוי שמשמעותו בשפת האפריקאנס עיקר או חקלאי. ב-1806, בעקבות המלחמות הנפוליוניות והמעבר של הולנד לצידה של צרפת, הבריטים החליטו לעשות מעשה ולהשתלט על המושבה ההולנדית בכיף התקווה הטובה. תוך כ-20 שנה זרמו למושבה מספיק בריטים כדי לשנות את אופייה שיהיה יותר בריטי מאשר אפריקנרי. ולכן, באמצע שנות ה-30 של המאה ה-19 החלו גלי הגירה גדולים של אפריקנרים ממושבת הכיף הבריטית אל עבר פנים הארץ, שטח שהיה לא ידוע ולא ממופה מבחינתם. המסעות האלה נקראים היום הטרק הגדול,
והם היו הרגע המכונן מבחינת האתוס של האנשים האלה, כאשר הם בעתיד יקימו רפובליקות עצמאיות באזורים אליהם הם נדדו. באותו הזמן בערך חלו שינויים גם בצד של אנשי הבינטו. אנשי קבוצת הזולו התאחדו פעם ראשונה סביב מלך אחד, המלך שקה. עלייתו לשלטון כללה המון אלימות פנימית בין שבטי הזולו השונים, שאחריה שקה עמד כמנצח וכשליט על ממלכה לא קטנה בצידה המזרחי של דרום אפריקה המודרנית. אחד הסיפורים הבולטים על חיכוך ראשוני בין מהגרי הטרק הגדול לבין שבטי הזולו הוא סיפור המשא ומתן שניהל פיטו טיף, אחד ממנהיגי המסעות האלה, עם מלך הזולו דיאנגה, שתפס את השלטון על ידי חיסול אחיו למחצה, המלך שקה. רטיף ואנשיו הוזמנו למשא ומתן, ובו הם הגיעו להסכמה עם אנשי הזולו לגבי חלוקת האדמות בסביבה. אנשי הזולו הזמינו אותם למחרת לחגוג את האירוע ולהגיע אליו בלי נשק. כשהם היו בעיצומה של החגיגה, תפסו אותם אנשי הזולו וחיסלו אותם. לאחר מכן הם המשיכו למחנה שבו שהו האנשים והילדים שלהם וביצעו בהם טבח. מספר חודשים לאחר מכן התארגנה קבוצה של לוחמים מקרב הבורים, הפתיעו את אנשי הזולו והביסו אותם בקרב שנקרא היום קרב נהר הדם. אפשר לראות כי הסכסוכים על בסיס אתני בסביבה עתיקים ממש כימי התיישבות הקבוצות השונות בה. התוצאה של המסעות הגדולים עליהם סיפרנו הייתה הקמת שתי רפובליקות חדשות באזור, מדינת אורנג' החופשית ורפובליקת טרנסוול. בשנת 1867 נער צעיר בן 15 בשם ארסמוס ג'ייקובס מצא אבן מיוחדת במשקל 4.2 גרם. זה היה היהלום הראשון שנמצא בדרום אפריקה. זה היה בקרבת העיר קימברלי של היום, וזה בעצם מה שגרם להקמתה. האירוע הזה הצית בעלה ליהלומים וגרם להמוני קוראים מהמושבה הבריטית בכיף התקווה הטובה להגיע למדינת אורנג' ולנסות בה את מזלם. בשנת 1887 התגלה זהב במדינת טרנסוול, מה שהוביל להקמתה של העיר יוהנסבורג וגם לזרימתם של המוני קוראים בריטים לתוך המדינה הזאת. האפריקנרים לא ראו בעין כל כך טובה את זרימתם של בריטים לתוך המדינות החופשיות שהם הקימו כדי לברוח מהבריטים, והם ראו בהם איום על התרבות הייחודית שלהם וחששו שהם ישנו את אופיים של המדינות הללו, ולכן הם בחרו שלא להעניק להם אזרחות. העניין עורר מתחים מול בריטניה, שבסופו של דבר פתחה נגד שתי הרפובליקות האלה בשתי מלחמות שונות. את המלחמה הראשונה ב-1880 הבורים הצליחו לשרוד ולהישאר עצמאיים, אבל את המלחמה השנייה שהתחילה ב-1899 הם כבר לא שרדו, ושתי הרפובליקות החופשיות האלה סופחו לכתר הבריטי. במהלך הכנת הסרטון הזה שמעתי רעיון של דוקטור ארנסט רוטס, שהוא בעצמו אפריקנר, עם ג'ורדן פיטרסון. דוקטור רוטס התבדח ואמר שיש אמירה כזאת שבדרום אפריקה, במקום לקרוא הוגים של תקופת הנאורות, הם צדו פילים, ולכן רעיונות כמו שוויון זכויות לכל בני האדם לא הגיעו לשם, והם נשארו גם מאוד דתיים בנוסף. במדינות החופשיות שתיארנו, אורנג' וטרנסוול, לא היו זכויות פוליטיות לאפריקאים שחורים או ללבנים שאינם אפריקנרים. אבל היה גם חילוק, כי לבנים שאינם אפריקנרים יכלו לקבל מעמד אם היו נשארים מספיק זמן במדינה ומוכיחים תמיעה והשתלבות בה. לשחורים לא הייתה כל אפשרות כזאת. ב-1910 הבריטים מחליטים לאחד את כל המושבות שלהם בדרומה של אפריקה ולהקים במקומם דומיניון, שזה בעצם ישות עם רמת עצמאות מאוד מאוד גבוהה, אבל עדיין חוסה תחת הכתר הבריטי. אם אתם רוצים דוגמאות מוכרות למה זה דומיניון, אז קנדה, אוסטרליה, ניו זילנד, גם הם היו דומיניונים בריטיים באותה התקופה. דרך אגב, זה היה הדגל של דרום אפריקה, ואני חושב שזאת כנראה אחת הדוגמאות הבודדות בעולם לדגל בתוך דגל בתוך דגל. אם אתם מכירים עוד דוגמאות כאלה, אני מאתגר אתכם למצוא עוד ולכתוב לי אותם בתגובות. דרום אפריקה הוקמה בעצם כמדינה יוניטרית, קרי, מדינה עם שלטון מרכזי אחד, אבל נשמרו במערכות חוק שונות. כך למשל, במושבת הכיף, זכות הבחירה הוקנתה לכל אדם עם סך נכסים מסוימים שיודע גם לקרוא. כך גם היה במושבת נטל, אבל בטרנסוול ובאורנג' החוקים המפלים כנגד אפריקאים שחורים נשמרו. ב-1913 נחקק חוק האדמות במדינה. יש הרואים בו את האות המבשר לתחילת משטר האפרטהייד. החוק מגדיר אזורים במדינה בהם רק לשחורים מותר להחזיק באדמות, ומגדיר שבשאר המדינה
אסור להם. המצדדים בחוק ראו בו מעין ניסיון ליצור אזורים שונים בשביל הקבוצות השונות על מנת להפחית מתחים אתניים. אבל המציאות באותה שלב הייתה לא כל כך אפשרית מהבחינה הזאת. המדינה הייתה מעורבבת מדי בשביל לאפשר את זה. מתנגדי החוק מציינים את חוסר השוויון בחלוקת השטחים. בעוד שהיה מדובר בכ-13% מהקרקע שהוקצה לשחורים, אוכלוסייתם היוותה את הרוב המוחלט במדינה. מצדדי החוק מציינים כי השטחים שהוקצו לאזרחים השחורים תואמים את מיקומם של הממלכות ההיסטוריות שהוכלסו בשבטים של אפריקאים שחורים, וכי מדובר באדמות מצוינות. חשוב לציין שכל הקונספט של רכוש פרטי ואדמה היה שונה מאוד בין הלבנים ובין בני הבינטו. וחוץ מזה, לבינטו לא הייתה מערכת כתב, ולכן ברור כי אי אפשר למסד את הקונספט של בעלות על אדמה, מחוץ למסגרת מאוד מצומצמת של כפר או שבט קטן. על כל פנים, בגלל העבר המדמם בין הקבוצות, יש שראו בו פתרון, אם כי ברור שהוא הפלה את השחורים, מכיוון שזה מנע מהם לרכוש אדמות ונדל"ן במרכזי הערים המתפתחים. בשנת 1948 עלתה לשלטון בדרום אפריקה המפלגה הלאומית. היא זאת שהחלה ליישם את המדיניות לה אנו קוראים היום אפרטהייד. היא החלה לחוקק חוקים דרקוניים כמו איסור נישואי תערובת בין גזעים, חוק המעבר, המגביל את תנועתם של אזרחים שחורים ומחייב אותם לשאת תעודת מעבר או אישור משטרתי או אישור ממעסיק כדי להיכנס לאזורים שהוגדרו כלבנים. ההפרדה במתקנים ציבוריים כמו חופים, שירותים, גני שעשועים, חוק שהקצה אזורי מחיה נפרדים ללבנים ושחורים, וחוק העבודה שהגביל את רמת המשרות בהם יכולים להחזיק שחורים וכולי וכולי וכולי. תוסיפו לזה שיטור אגרסיבי מאוד ותקבלו את המציאות בה חיו רוב אזרחי המדינה אז. דרך אגב, כשקוראים את רשימת החוקים הזאת שההבדלה בה התבססה על גזע בלבד, אפשר להבין כמה מגוחכת ההשוואה של ישראל לדרום אפריקה של האפרטהייד, אבל זה כאמירה מוסגרת. התנועה המרכזית שריכזה את ההתנגדות לשלטון האפרטהייד נקראה ה-ANC, הקונגרס האפריקאי הלאומי. ב-1960 הוצא הקונגרס מחוץ לחוק ופעיליו עברו לפעילות מחתרתית והחלו לדגול בפעילות אלימה בעקבות המבוי הסתום אליו הם הגיעו במאבק במישור הציבורי. את התנועה הנהיג אז נלסון מנדלה, שנעצר בשנת 1962 ונשלח למאסר. עובדת בונוס מעניינת, הוא הודע במשפטו שאת הרעיון לחלוקת הארגון למפקדה ראשית ומפקדות אזוריות, הוא לקח מארגון האצ"ל. פה חשוב לציין, באותה התקופה, ברית המועצות בחשה רבות באפריקה כולה, ודרום אפריקה לא הייתה שונה מהבחינה הזאת. נלסון מנדלה הודע כי באותם הימים הוא התחיל להתוודע להוגים כמו מרקס, לנין ומאו זדונג, וכי התחבר לאספקטים רבים מכתביהם. הוא הסביר שהרעיונות של שיתוף וקולקטיביזם היו נראים לו יותר טבעיים והגיוניים, כי הם טעמו לתרבות עליה הוא גדל בין שבטי הקוזה. כך תיאר מנדלה ברעיון לוושינגטון פוסט ב-1990 את הקונגרס האפריקאי הלאומי. הקונגרס מעולם לא היה מפלגה פוליטית. הוא הכיל בתוכו אנשים עם שיוכים שונים, חלק תומכים ביוזמה פרטית, חלק בסוציאליזם, חלק שמרנים, חלק ליברלים. אנחנו מאוחדים במטרה אחת בלבד, לסיים את הדיכוי הגזעי. אני חושב שזאת אמירה כל כך חשובה וכנה מצידו של נלסון מנדלה, ואנחנו נבין בהמשך למה. רק חשוב לציין שה-ANC אכן כלל בתוכו בעיקר גורמים עם נטייה ברורה מאוד שמאלה, כולל קומוניסטים מובהקים, ועד היום המפלגה הקומוניסטית של דרום אפריקה כלולה בו. בשנות ה-80, באופן הדרגתי החלו להיחלש חוקי האפרטהייד, ולאט לאט הדרום אפריקאים שחורים יכלו לרכוש מעמד, השכלה והון במדינה. זה קרה בעיקר בגלל סנקציות רחבות שהושתו על המדינה. ב-1944 בוטל שלטון האפרטהייד באופן סופי, והתרחשו במדינה בחירות דמוקרטיות ראשונות. נלסון מנדלה נבחר לנשיא. מי שניצחה באופן לא מפתיע הייתה מפלגת ה-ANC, שזכתה ברוב מוחלט של הקולות, והמשיכה לזכות ברוב כזה במשך כל 30 השנים שבין 1994 ל-2024. בהתחלה זה היה נראה כאילו המפלגה נוקטת במדיניות הגיונית. היא לא העלימה תעשיות מרכזיות במדינה כמו מכרות או בנקאות, וההוצאה הממשלתית לא התנפחה מדי. על פניו נראה שהשינויים יהיו בריאים והדרגתיים. אלא שמתחת לפני השטח התחוללו תהליכי עומק שהביאו אותנו בסופו של דבר למצב הנוכחי, וזה התחיל כבר אז. במהלך שלטונו של מנדלה, החלו בהחלפה סיטונאית של אנשי פקידות בכירים לבנים באנשים שהיו נאמנים או מקורבים ל-ANC. המפלגה מעולם לא הסתירה את הקו הזה של העסקת נאמנים והתייחסה אליו כצורך הכרחי על מנת לקדם שינוי במדינה שעד לא מזמן
היה בחוק גזעני ומפלה. על פניו, הטיעון שלהם נשמע די הגיוני, אבל כדי להצליח בתפקיד, בכל תפקיד, מעבר לנאמנות לערכי המערכת ולמטרותיה, נדרש גם כישרון למילוי התפקיד ומחויבות לאינטרס הציבורי לפני האינטרס האישי שלך. ואת הקטע הזה, איך לומר, די הזניחו שם. בשנת 2009 מונה לתפקיד הנשיא ג'ייקוב זומה, גם הוא ממפלגת ה-ANC, ובתקופתו נראה שהוסרו כל המסכות בנושא השחיתות והנפוטיזם השלטוני, וזה כמובן נתן את אותותיו על תפקוד המדינה. זומה הואשם במאות מקרי שחיתות, קבלת שוחד על מנת לזכות את נאמניו או את חבריו בחוזים ממשלתיים מיטיבים. פעמים רבות, אלו שקיבלו את החוזים פשוט לקחו את הכסף ונעלמו בלי לספק את הסחורה, כמו המקרה המפורסם של האחים גופטה בחברת החשמל הקורסת של דרום אפריקה, אסקום, שנמצאת היום בחוב של יותר מ-30 מיליארד דולר. אם כבר הזכרנו את חברת החשמל הממשלתית של דרום אפריקה ואת חוסר היכולת המוחלט שלה להחזיק את רשת החשמל המדינתית שפורט בתחילת הסרטון, זה המקום להזכיר שמאז סוף האפרטהייד לפני 30 שנה נבנו בדרום אפריקה רק 2 תחנות כוח, לעומת 12 תחנות כוח ב-30 השנים שקדמו לכך. וזה עוד כשדרום אפריקה הכילה הרבה פחות אוכלוסייה. תחנות הכוח שאני מדבר עליהן היו מאותו סדר גודל. בשנת 2019 הובא לתפקיד המנכ"ל באסקום אדם בשם אנדרה דה רויטר. לאחר שהוא החל לחקור באופן עצמאי שחיתויות בחברה, משום שניסיונות לעבוד עם המשטרה לא הועילו בכלל, התגליות של החוקרים הפרטיים היו מבהילות. מחיר של אלפי דולרים שספקים גבו עבור פריטי לבוש בסיסיים, מסעיות דלק שנכנסו לתחנות הכוח, אבל מעולם לא פרקו את הדלק שלהם, ועוד ועוד. הערכה של החוקרים דיברה על כך שמאסקום נגנבים בשיטות האלה כ-50 מיליון דולר בכל חודש, זה מסתכם ל-600 מיליון דולר בשנה. כאשר דה רויטר ניסה לתקשר לציבור את המציאות הזאת, הוא הוקע על ידי שר האנרגיה של דרום אפריקה כבוגד במולדת, ואף עבר במשרדו ניסיון הרעלה על ידי ציאנית בכוס הקפה שלו. הכל מתועד בצורה ברורה מאוד, ואפשר לראות את זה בכתבת עומק שעשה ה-Financial Times על הנושא לפני כשנה. קישור לסרטון מופיע עכשיו למעלה, ויופיע גם בתיאור הסרטון. עושה רושם שבשנה האחרונה יש הקלה במשבר החשמל. זה קורה אחרי שהממשלה שחררה לחלוטין רגולציה שהגבילה את כמות החשמל שחברות פרטיות מורשות לספק, ועשתה רפורמה מבנית בחברת החשמל הממשלתית ופיצלה אותה לכמה חברות נפרדות, אותן קל יותר לנהל. בואו נתקדם מעלה. הפשיעה בדרום אפריקה מרקיעה שחקים. שיעור הרצח במדינה הוא השלישי מבין כל מדינות העולם. אנשים חוששים לשהות מחוץ לבתים בשעות החשיכה, והדרכים נחשבות לסכנת חיים גם בעיצומו של היום. תעשיית האבטחה הפרטית במדינה משגשגת, ויש בה היום כ-400,000 מאבטחים פרטיים, יותר מכל אנשי הצבא והמשטרה גם יחד. על אף הצגת הנתונים המרשימים של חיבור בתים למים זורמים, בפועל רוב מוחלט של המים המסופקים לבתים ברחבי המדינה מהווים סכנה בריאותית. רק לא מזמן התפרצה במדינה מגפת חולרה, מגפה שהאנושות כבר למדה להתגבר עליה באמצע המאה ה-19. קייפטאון, העיר הכי מפותחת במדינה, עמדה בפני סכנה ממשית של מחסור במים, מכיוון שמאגרי המים בסביבתה הוזנחו והתרוקנו בעקבות כך. חברת הרכבות הממשלתית, שגם לה יש מונופול בתחומה במדינה, נמצאת במצב של סטגנציה, ומובילה היום 25% פחות מטען בהשוואה לשנת 2017. גם נמלי הים שבבעלותה, בגדול לא ממש מתפקדים, ונמצאים בתחתית הדירוג העולמי, אחרי נמלים של מדינות שנמצאות כרגע במלחמת אזרחים למשל. חברת התעופה, South African Airlines, שהייתה בבעלות המדינה ונחשבה לחברה הטובה ביותר באפריקה, קרסה ב-2019. כל האירועים האלה קורים בגלל שחיתות במגזר הציבורי. שימו לב מה קרה למיקום של דרום אפריקה במדד תפיסת השחיתות. הידרדרות קשה ועקבית. פעם היא ניצבה בשורה אחת עם מדינות אירופאיות. היום היא בקבוצה של מדינות כושלות. גם בתחום החינוך המדינה קורסת ולא מספקת את הסחורה. בדיקה של ילדי כיתה ד' במדינה הראתה כי 81% מהם לא מצליחים לקרוא ולהבין כמו שצריך. שוב, 81% מילדי כיתה ד'. ישנה תופעה של מורים שמושכים משכורות ולא מופיעים לעבודה. בתי ספר לא משופצים ובקושי נבנים חדשים, וגם כשהם נבנים, זה ממש לא מבטיח שהם יהיו ראויים לשימוש. יש אמרה בדרום אפריקה, אם אתה רוצה להתעשר, תפתח עסק שקשור לאחד התחומים אותו הממשלה אמורה לספק.
חשמל, חינוך, בריאות או ביטחון, הביקוש שלך כנראה יהיה בשמיים. גם במונחים של תוצר לנפש, במשך כמעט 20 שנה התוצר של דרום אפריקה לא זז לשום מקום. כל זה קורה בעוד חלקה יחסי בכלל התוצר העולמי הולך ופוחת באופן קבוע. שימו לב לגרף הזה. אדום מייצג תוצר לנפש, וכחול מייצג את חלקה היחסי של דרום אפריקה מהתוצר העולמי. כל זה קורה כאשר במקביל שכנתה מצפון, בוצואנה, עפה קדימה, ועל אף שהיא התחילה הרבה מאחוריה אי שם כאשר היא קיבלה עצמאות בשנות ה-60, היא לא מזמן חלפה על פניה במונחים של תוצר לנפש. כל זה קורה כאשר בניגוד לדרום אפריקה, לבוצואנה אין מוצא אל הים, עניין קריטי בגיאוגרפיה של מדינה, וכאשר רובה המוחלט הוא בעצם שטח מדברי. למה בוצואנה מצליחה איפה שדרום אפריקה נכשלת? ובכן, בתור התחלה זה כנראה בהחלט קשור במגזר הציבורי. בעוד שלטונו של מנדלה בחר לבצע טיהור של עובדי המגזר הציבורי הלבנים כדי להעביר את מוקדי הכוח במדינה לידיהם של שחורים שנאמנים למפלגת ה-ANC, בבוצואנה ביקשו דווקא מפקידי השלטון הבריטי להישאר בעבודתם ולעזור להם לבנות את המדינה עם ניסיונם. ומה אתם יודעים? זה הצליח. ראינו את הנתונים הכלכליים המעולים של בוצואנה. בנוסף אליהם, היא המדינה שממוקמת הכי גבוה מבין כל מדינות אפריקה במדד תפיסת השחיתות, מעל מדינות אירופאיות כמו איטליה וספרד, והיא כנראה גם המדינה הבטוחה ביותר ביבשת. מדהים. בנוסף לכל מה שהזכרנו קודם, אחד מפרויקטי הדגל של ה-ANC הוא פרויקט חלוקת האדמות מחדש. הכוונה היא ברורה, לחלק את המשאב הזה שנקרא אדמה, בצורה שלשיטתם תהיה שוויונית יותר בין שחורים ללבנים. זה התחיל בעידוד מחירה של קרקעות והתקדם לכך שהמדינה מממנת בכספי מיסים רכישה של אדמות וחלוקתם לפעמים לאנשים מהסביבה ולפעמים למקורבים או בני משפחה של פקידי הממשלה. העניין הוא שהמחשבה הזאת טיפשית וחסרת תוחלת מכמה סיבות. העניין הראשון הוא שהחקלאות זה מקצוע לכל דבר. יש פה צורך בידע נרחב כדי שהחווה תהפוך ליעילה ומניבה. זה לא פשוט לזרוע זרעים או לשתול עצים והכסף זורם מעצמו. החקלאים הבורים מחזיקים בניסיון ובידע שעובר מאות שנים במשפחותיהם לעתים. הדבר השני הוא היתרון לגודל. חווה חקלאית תהיה רווחית רק אם היא תהיה גדולה מספיק. אם תיקח חווה של 1,000 דונם ותחלק אותה ל10 אנשים, זה לא אומר שכל אחד מהם יצליח להניב עשירית מהתוצרת של החווה המקורית. יש סיבות רבות לכך ולא כאן המקום להעריך בהם, אבל אפשר כנראה לסכם את זה כמו שחבר חקלאי תיאר לי את המצב. חקלאות כיום זה לגדול או לחדול, אין מצב ביניים. כבר היום אפשר לשמוע ביקורת על התוכנית ולראות בצילומי לוויין כי שטחים רבים של חוות שהועברו מחקלאים לבנים פשוט ננטשו והפסיקו להניב תוצרת. והאמת היא שזה עוד יותר טיפשי מצידה של דרום אפריקה ללכת בכיוון הזה, כאשר יש להם דוגמה מצוינת משכנתם זימבבואה למה קורה כאשר מנסים ללכת בכיוון הזה. תחילת המילניום הנוכחי, זימבבואה בהנהגתו של הדיקטטור רוברט מוגאבה התחילה להעלים עין ואף לעודד גירוש של חקלאים לבנים שאחזו בכ-70% מהאדמה הפוריה של המדינה. אבל מה שאנשים מסוימים שם החשיבו כשחרור וחירות התגלה עד מהרה כאסון קולוסלי. התפוקה החקלאית של זימבבואה קרסה, לעתים בכ-80%, תלוי בענף. המדינה שהייתה נחשבת פעם סל המזון של מזרח אפריקה נקלעה למשבר מזון אמיתי ונאלצה לקבל סיוע מהאו"ם. ב-2019 היא כבר הציעה פיצוי לחקלאים הלבנים שגורשו ממנה בתמורה לכך שיחזרו לפעול כחקלאים במדינה. אבל נראה שבדרום אפריקה לא ילמדו את הלקח. הפופוליזם במדינה רק הולך וגדל על ידי פוליטיקאים שמושחתים מכדי לספק איזשהו מענה לצורך של האזרחים, ולכן מעדיפים להשליך את האשמה בקריסת המדינה על האפרטהייד או על האזרחים הלבנים בה, רק כדי לקבל עוד כמה שנים של חסד מהמצביעים. בינואר 2025 עבר במדינה החוק שמתיר החרמה של רכוש פרטי בלי פיצוי. הסיבות בחוק שמצדיקות החרמה כזאת הן מגוונות, החל מפגיעה בביטחון המדינה, דרך הגדרת הרכוש הזה כמפגע סביבתי ועד הצורך להחרימו כחלק מהמאמץ לייצר צדק חברתי. החוק הזה נמצא תחת ביקורת רחבה, גם של לבנים וגם של שחורים כאחד, כאשר לכולם ברור שהחוק הזה ינוצל לרעה על ידי הממשלה. אין ספק, כשהפטיש והמגל מופיעים במערכה הראשונה, לבסוף יחרימו רכוש באותה המדינה במערכה השלישית.
כאשר אנו מסתכלים על הנתונים האלה ביחד, התמונה שמצטיירת ברורה. דרום אפריקה הפכה למדינה כושלת. יותר ויותר קולות, גם של דרום אפריקאים שחורים, אומרים שכבר אי אפשר להאשים את האפרטהייד. 30 שנה ברצף אותה מפלגה שולטת ללא מיצרים, והמצב רק הולך ומדרדר. ואולי פה המקום לחזור לאמירה של נלסון מנדלה שציטטנו לגבי ה-ANC. היא מעולם לא הייתה מפלגה עם אידיאולוגיה פוליטית מסודרת של ממש, לפחות לא אצל כל האנשים שהיו בה. היא הייתה תנועה מהפכנית. אבל מה קורה בדרך כלל לתנועות מהפכניות אחרי שהמהפכה שהם מנסים להוביל, ובכן, מצליחה? האפרטהייד נפל, מה עושים אחריו? ברגע זה נראה שהמפלגה פשוט הפכה למוקד משיכה לאופרטוניסטים, שפשוט ראו בה מין מוקד שדרכו אפשר להגיע להתעשרות קלה. רבים מהחברים היום לא שילמו מחירים אישיים כמו ישיבה בכלא בגלל השתייכותם אליה. ואולי זה מה שקורה כמעט תמיד לתנועות מהפכניות מוצלחות. גם באיראן, גם ברוסיה הסובייטית. במובן מסוים ההצלחה של המהפכה היא הרגע הגרוע ביותר לתנועה שלהם. משום שעכשיו, כשהם צריכים לנהל את המדינה, מתברר שאין להם שום משנה סדורה על העניין הזה. אם כי כמובן שברמה האישית חייהם הפרטיים של המהפכנים האלה בדרך כלל משתפרים לאחר עלייתם לשלטון. לא בטוח שזה תקף לגבי שאר העם. מה קורה היום בדרום אפריקה מבחינה פוליטית? ובכן, ב-2024 התרחשו בבחירות שבהן לראשונה ה-ANC לא קיבלו רוב מוחלט, אלא רק כ-40% מהקולות. האם זה מעיד על כך שאנשים מתחילים להבין שהם המקור לבעיה של המדינה וללכת לכיוונים שפויים יותר? ובכן, לא בטוח. מי שקיבל 14.5% הוא לא אחר מהנשיא הקודם, ג'ייקוב זומה. אחרי שהורשע ונידון למאסר בפועל, הוא שוחרר מסיבות טכניות של צפיפות בבתי הכלא, ורץ בראשות של מפלגה מתחרה אחרת, ה-MK. עוד גורם הרסני שהתמודד בבחירות והלך לו לא רע, היא מפלגת ה-EFF, Economic Freedom Fighters, בראשות יוליוס מלמה. המפלגה קיבלה 10.8%, והיא מגדירה את עצמה כמפלגה מרקסיסטית לניניסטית שקוראת בפה מלא להעלמה של תעשיות מרכזיות במדינה. בנוסף, מנהיג המפלגה מטיף לעליונות שחורה וללאומנות שחורה. הוא התפרסם ברחבי העולם כאשר בכנס בחירות מול אצטדיון מלא בעשרות אלפי אנשים, הוא העליב את הקהל באמצעות קריאות kill the boar, הרגו את הבורים, כלומר את החקלאים הלבנים. להגנתו הוא טוען שמדובר במטאפורה. Alliance shoot to kill the mother, kill the poor, the farmer, kill the poor, the farmer. Brr, pa, pa, brr, pa, pa. Attention. כן, מטאפורה. הכוח הפוליטי שגם קיבל תמיכה יחסית נרחבת במדינה וגם מציג קו פעולה שפוי יחסית היא מפלגת ה-DA, ה-Democratic Alliance. היא קיבלה בבחירות 20.7% והם מציגים גישה שנוטה יותר לכיוון של שחרור הכלכלה והסטה של מוקדי הכוח מהממשלה המרכזית לכיוון ממשלות מקומיות. אז, אם נראה שלדרום אפריקה יש סיכוי כלשהו לשבור את ספירלת המוות אליה היא נכנסה, כרגע, לפי השדה הפוליטי הנוכחי, זה נראה שלא. המפלגה שהקטה את המדינה בשחיתות עדיין אוחזת ברוב מוקדי הכוח. אותם היא חולקת עם אנשים שדוגלים בכיוונים אפילו גרועים יותר. האזור היחיד במדינה, בו מפלגת ה-ANC לא ניצחה, הוא אזור הקייפ המערבי. שם ה-DA קיבלו רוב מוחלט, וזה מתמיד ככה מ-2009. היום נשמעים יותר ויותר קולות להיפרדות אזור הקייפ המערבי משאר דרום אפריקה ויציאה לעצמאות, מה שמכונה גם הקייפקזיט. הקייפ המערבי מכיל בתוכו את העיר הכי מפותחת במדינה, קייפטאון, ויש לו עורף חקלאי, הוא מכיל בתחומו יותר מ7 מיליון תושבים, ויש לו גישה לים דרך הנמל של קייפטאון. על פניו, מבחינה גיאוגרפית, מדינה שם תוכל לשגשג, אם תונהג במדיניות הנכונה. אך יש לא מעט מכשולים חוקתיים ופוליטיים בדרך לשם. כרגע, גם הכוח הפוליטי המוביל באזור, מפלגת ה-DA, לא קורא לעצמאות, אלא לשינוי שיטת הממשל בדרום אפריקה, ממדינה יוניטרית, כמו ישראל, שבה רוב הכוח מיוצג בדרך הממשלה המרכזית, כלפי פדרליזם.
מדיניות בה רוב הכוח על ההחלטות שמעצבות את חיי היומיום של האזרח נמצא בידיים של ממשלה מקומית, יותר דומה לארצות הברית. כרגע הסיכויים שמהלך כזה יצא לפועל נמוכים. כמובן ששאר הכוחות הפוליטיים במדינה מתנגדים לשינויים מהסוג הזה, אבל ככל שהמצב מחמיר, אנשים נוטים לאמץ פתרונות שפעם לפחות הם תפסו כלא הגיוניים, ולא מן הנמנע שבעוד עשור או שניים דרום אפריקה במפות תיראה אחרת מזאת שאנחנו מכירים כיום. ב-13 למאי 2025 התפרסם כי 49 אפריקנרים נחתו בארצות הברית וקיבלו במעמד פליט. הנושא הזה קודם על ידי לא אחר מאשר אילון מאסק, שהוא בעצמו דרום אפריקאי במקור. הוא מקורב מאוד היום לנשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, ועוסק הרבה במצבם של הלבנים בדרום אפריקה. נראה כי הקבוצה הזאת של האפריקנרים היו רק ההתחלה, ומטבע הדברים יגיעו עוד רבים אחרים אחריהם. זהו, עד כאן הסקירה של הערוץ הדרום אפריקה. אם יש לכם מה להוסיף, כמובן, כתבו לי בתגובות וננהל שם דיון. אם נהניתם, לחצו על כפתור הלייק, וכמובן על כפתור הסאבסקרייב אם אתם עוד לא מנויים, ועל כפתור הפעמון על מנת להישאר כשעולים סרטונים חדשים לערוץ. תודה רבה ונתראה בסקירה הבאה.